שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדויות שעשינו לפני זה. וכל ההתוועדויות שבעזרת השם נעשה אחרי זה. כולם יהיו מוקדשים לרפואת שרבתי יהודית חיה ומזל בן זכיה ואסתר בת טובה. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי השבת הזאת זה שבת מחוברת. השבת הזאת לא קוראים רק פרשה אחת. כמו ברוב השבתות. השבת קוראים תזריע ומצורע. והרבי אומר בהנשיכה שטוב שנון א', וזה בעצם השיחות האחרונות שקיבלנו מהרבי, שתזריע ומצורע זה מרמז על הגאולה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז את הניגון הזה הבעל שם טוב הוא כתב לגיס שלו רבי גרשון מקיטוב, הוא רצה על יד נשמה ובלה עד להיכל של המשיח, ואז הוא שואל אותו מתי אתה בא? אז הוא אמר לו, אני בא לכשיפוץ מי נצח החוסו. מה זאת אומרת? זה אומר
שהמשיח אמר לבעל שם טוב, אני בא, אני בא כשכל החסידות יקבעה, היא תתפרסם החוצה. והרבי אומר בטוב שנדע לב, שכל החסידות יקבעה התפרסמה. אפילו כתבו תניא בכתב של עברים, בכתב בריל. ומה זה אומר? זה אומר שכל החסידות כבר התפרסמה. וזה אומר שהגאולה היא כבר פה. וזה אומר שאנחנו עיוורים. אנחנו לא מבינים שהגאולה היא כבר פה והיא כבר הגיעה. שמה לך נפשי, קומה לך בשרי, ביחסיה ויהיה בלי אמא. כן, בקדש יחדית יכול לראות אותך וכבדיך. כן, בקדש יחדית יכול לראות אותך וכבדיך. פעם אחת הרבי אמר, כן בקדים חדשי יכול לראות עוזי וכבד וכבדי. Yeah.
מכון אבי, מקום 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 ושמורי, אין שמצום, שמצום מצום מכון אבי, ומקום מקום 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 ושמורי, איך תשורי מקום, תשיד ישניים, קודם לקופליים, תשרבדויים, תשכרו בשבר כובר, יאי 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 בגלל שהתווספו עוד כמה וכמה מנויים חדשים לבית חב"ד, כן? אמנם עוד לא הגענו ל-770, אבל אנחנו בדרך, וגם בגלל שהשבוע ציינו את יום הזיכרון של השואה. לא. שעבר שיינו את יום הזיכרון לשואה ולדור. אז לכבוד יום הזיכרון לשואה שעבר שיינו את זה, אז נספר על המשפט הזה, שהדבר הכי גדול בעולם זה לעשות טובה למישהו אחר. הרב שלמה קרליבך, עליו השלום, הוא פעם אחת הלך ברחוב ירקון בתל אביב, ושם הוא ראה איש זקן מנקה את הרחוב. הגוף שלו היה כפוף. אבל בכל זאת, השכינה הייתה לו על הפנים. אז הוא אמר לו, שלום עליכם. והוא ענה לו במבטא פולני, עליכם שולם. ואז הוא שאל אותו, האם אתה תוכל להגיד לי מאיפה אתה? אז הוא אמר לו, כן, אני מפייסטנה. והוא היה בהלם. למה? כי זה פעם ראשונה שהוא פגש ניצול שואה מפייסטנה. ואז הוא שאל אותו, האם אתה מכיר את רבי קלוני מוסקלמן? אז הוא אמר לו, כן, אני למדתי אצלו בכל הילדות שלי. ואז הוא סיפר שבגיל 7 שלחו אותו
אמיתית. כאחד משהו בן 17, אני צריך אותו להפסיד. ואני שואל אותו, האם אתה תוכל לספר לי עד מרבי קלונימון? ואז הוא אמר, אני תלמיד שלי, אני למדתי את כל הספרים שלו. ואז הוא שואל אותו, האם אתה חושב שאחרי המחנות אנחנו עוד זוכרים אתם? הוא אמר לו כן. ואז הוא אמר לו, התקבל את השבת עם רבינו, אין לי איך לתאר לך. אנחנו למדנו כל ילדים מסביבו ורקדנו. ואמר לנו משפט, זה המשפט הזה מלווה אותי בכל החיים שלי. הוא אמר לנו ככה, הוא אמר לנו קינדר לך, תאיר אני שקינדר לך. ילדים יקרים ומתוקים, תמיד תזכרו שהדבר הכי גדול בעולם, מה? עוד פעם, מה הדבר הכי גדול בעולם? אה? מה הדבר הכי גדול בעולם? הדבר הכי גדול בעולם זה לעשות טובה למישהו אחר. ואמר לו את יודע כמה טובות אפשר לעשות באוטובוס בלילה על הרצפה מסביבך, כולם ארוזים וסבורים וכואבים. זה מה שהזקן אמר לו, ואני נלחמתי אותם ועודדתי אותם. וגם מתי שאמרתי לעצמי, זהו, אני מתאבד כבר. בכל זאת אני עדיין שמעתי את רבי קלונימון קלמן אומר שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם ושוב פעם שהדבר הכי גדול בעולם זה לעשות טובה למישהו אחר. ואתם, כל מי שבעזרת השם יצפו בפברנגן הזה, בהתוועדות הזאת, יש לי מסר אליכם. תזכרו תמיד שהדבר הכי גדול בעולם זה לעשות טובה למישהו אחר.
ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות הרמצה בסדרי המסורה, בתקווה גדולה, שעוד עכשיו אפילו לפני סבת, נזכר כולנו ביחד לתוועד עם הרבי בעיר הקודש, בעיר הקודש בירושלים ובהר הקודש שזה בהר הבית, ובבית המקדש השלישי ותכף מיד מאמין לחיים, לחיים ולברוכה.